מם, שם בדוי, שלום. שלום. מם, את בעצם עוקבת אחרי האירועים הפוליטיים, נקרא לזה ככה, החדשות בשבוע החולף, ורואה שעורכת הדין טלי גוטליב נבחרה למקום ריאלי ברשימת הליכוד לכנסת, וזה מעורר בך מחדש רגשות מאוד שליליים שאת מרגישה כלפיה. כן, אני אפילו לא יכולה לדבר על זה, כי זה עקבתי באופן אקטיבי, אבל ברגע שראיתי את החדשות האלה, זה היה מאוד קשה לקרוא דבר כזה, כי בעצם את כותבת פוסט בעקבות, זה פשוט נחשפת לזה, כי זה מן הסתם צף ועלה בכותרות, ואת כותבת פוסט שמדבר על זה שטלי גוטליב ייצגה את אבא הפדופיל שלך, ככה את כותבת שהתעלל בך מינית, אנס אותך במשך 6 שנים, ואת אומרת, בגללה הוא קיבל 21 שנה ולא 28, כמו שדרשה הפרקליטות. את אומרת, זה היה שם משהו מעבר להגנה משפטית, מה שהיא עשתה? אני הייתי אומרת שכן, אבל אני חושבת שזה היה לפני שבאתי לתת עדות, שמעתי מהעורך הדין שלי ומהפרקליטה שהיא כל הזמן ניסתה להתעקש שלא צריך שאני אתן עדות, כי אבא שלי כבר הודה בהכל, אז זה לא באמת נחוץ, למרות שכן, אבא שלי הודה בדברים, אבל הייתה היא הסכמה בנוגע לגיל ולסעיפים נוספים, והגיל הוא כן משמעותי, בגלל שמגיל 14 כביכול הייתי יכולה להסכים לדברים האלה. מם, תראי, לשם, כן. יש מי שאיתן הרי שהיא עורך הדין, וזאת העבודה שלך. שאלתי אותך אם יש פה משהו שהוא מעבר לזה, זאת באמת כן, התחושה שהיא נתנה לך? כשבאתי לתת עדות, היא בחקירה הנגדית, היא ניסתה לגרום לי לרחם על אבא שלי, ודיברה על כמה הוא מרגיש אשם, וכמה הוא מתחרט, ושהוא צריך להיות בתחילה כל הזמן, כי הוא ניסה להתאבד, כאילו שזה יגרום לי לרחם עליו, ולהפסיק להילחם על זה שהוא יקבל את העונש שמגיע לו. היא ניסתה להציג את זה שהיא ניסתה בשבילי, למעני, לשכנע שאני לא צריכה לתת עדות, שזה לא נחוץ. כאילו שהיא בצד שלי. הרגשת שהיא עשתה עלייך מניפולציה. כן. בת כמה היית, מם, כשנתת את העדות הזאת, כשנתקלת בה בעצם? הייתי בת 18 או 19. כן, זאת אומרת, עדיין אינה בחורה צעירה, שאני כמובן אחרי מסכת התעללות קשה. היום כשאת שומעת שהיא הולכת להיות חברת כנסת, היא ממוקמת במקום מאוד ריאלי ברשימת הליכוד, זה מכעיס אותך? כן, מאוד, כי זאת מישהי שהיא לא סתם סנגורית צעירה שקיבלה להגן על מישהו ואומרת חדש שקיבלה את העבודה ועושה את העבודה שלה. היא עורכת דין פרטית יוקרתית שעושה את הקריירה שלה ומרוויחה סכומים עצומים מלהילחם על להקטין עונשים של עברייני מין. ומישהי כזאת במקום בכנסת, עם זכות הצבעה על חוקים, אי אפשר שלא לצפות כי גם שם תפעל לאותה המטרה. מם, הדברים ברורים, ואנחנו מודים לך שדיברת איתנו, למרות שזה מאוד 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 קשה לך. תודה. תודה.
תודה רבה.